מהי הפרעה דו-קוטבית? המילה דו-קוטבית משמעה שתי קיצוניויות. עבור המיליונים הרבים החווים הפרעה דו-קוטבית ברחבי העולם, החיים נחלקים לשתי מציאויות שונות, התעלות ודיכאון. למרות שיש הרבה וריאציות של הפרעה דו-קוטבית, נתייחס רק לשתיים. בסוג אחד, חווים תקופות של שמחה והתעלות קיצונית, לצד תקופות דיכאון, ובסוג 2 תקופות השמחה וההתעלות קצרות יותר ופחות קיצוניות, וביניהן יש תקופות ארוכות של דיכאון. אדם המתנדנד בין מצבים רגשיים עלול להרגיש שבלתי אפשרי למצוא את האיזון הנדרש כדי לנהל חיים בריאים. תקופות השמחה וההתעלות הקיצוניות של סוג 1 ידועות כאפיזודות מניות, והן יכולות לגרום לאדם להרגיש עצבני עד בלתי מנוצח. אבל האפיזודות האופוריות האלה הן הרבה יותר מתחושת עושר רגילה, וגורמות לתסמינים מטרידים כמו מחשבות רצות, חוסר שינה, דיבור מהיר, פעולות אימפולסיביות והתנהגויות מסוכנות. ללא טיפול, האפיזודות הללו נהיות תכופות יותר, עוצמתיות יותר, ולוקח להן יותר זמן לחלוף. השלב הדיכאוני של ההפרעה הדו-קוטבית מתבטא בדרכים רבות. מצב רוח ירוד, חוסר עניין בתחביבים, שינויים בתיאבון, תחושת חוסר ערך או אשמה מוגזמת, שינה רבה או מעטה מדי, חוסר מנוחה או איטיות, או מחשבות תמידיות על התאבדות. בעולם כולו, בערך 1-3% מהמבוגרים חווים את טווח התסמינים הרחב, הכלולים בהפרעה דו-קוטבית. רוב האנשים האלה מתפקדים ותורמים לקהילה, וחייהם, בחירותיהם ויחסיהם אינם מוגדרים על ידי ההפרעה, אך עדיין, עבור רבים, ההשלכות הן חמורות. המחלה יכולה לפגוע בביצועים לימודיים ומקצועיים, ביחסים, בביטחון הכלכלי ובבטיחות האישית. אז מה גורם להפרעה דו-קוטבית? חוקרים חושבים שלחיווט המורכב של המוח יש תפקיד מרכזי. מוחות בריאים מתחזקים קשרים חזקים בין תאי עצב, הודות למאמצים המתמשכים של המוח לגזום את עצמו ולהסיר קשרים עצביים פגומים או שאינם בשימוש. תהליך זה הוא חשוב כי המסלולים העצביים שלנו משמשים כמפה לכל דבר שאנחנו עושים. בעזרת דימות תהודה מגנטית תפקודי, מדענים גילו שיכולת הגיזום של המוח נפגעת בקרב אנשים עם הפרעה דו-קוטבית. זה אומר שתאי העצב שלהם משתגעים ויוצרים רשת שבלתי אפשרי לנווט דרכה. משום שהם מקבלים מסרים מבלבלים בלבד, אנשים עם הפרעה דו-קוטבית מפתחים מחשבות והתנהגויות חריגות. בנוסף לכך, תסמינים פסיכוטיים כמו דיבור והתנהגות לא מאורגנים, מחשבות שווא, פרנויה והזיות, יכולים להופיע בשלבים הקיצוניים של הפרעה דו-קוטבית. מייחסים אותם לעודף במוליך עצבי בשם דופמין. אבל למרות התובנות הללו, איננו יכולים לייחס את ההפרעה הדו-קוטבית לגורם אחד. במציאות, זו בעיה מורכבת. לדוגמה, האמיגדלה במוח מעורבת בחשיבה, זיכרון לטווח ארוך ועיבוד רגשי. באזור זה במוח, גורמים שונים כמו גנטיקה וטראומה חברתית עלולים ליצור חריגויות ולעורר את התסמינים של הפרעה דו-קוטבית. ההפרעה נוטה להיות משפחתית, כך שאנחנו יודעים שהגנטיקה בהחלט קשורה לכך. אבל זה לא אומר שיש גן אחד לדו-קוטביות. למעשה, הסבירות לפתח הפרעה דו-קוטבית מונעת מהאינטראקציה בין גנים רבים במתכון מסובך שאנחנו עדיין מנסים להבין. הגורמים הם מורכבים, ולכן האבחון והחיים עם הפרעה דו-קוטבית הם אתגר. למרות זאת, ההפרעה ניתנת לשליטה. תרופות כמו ליתיום יכולות לעזור לשלוט במחשבות וההתנהגויות המסוכנות על ידי עיצוב מצב הרוח. תרופות אלה המייצבות את מצב הרוח עובדות על ידי הפחתת פעילות חריגה במוח, וכך הן מחזקות את החיבורים העצביים התקינים. תרופות נוספות הנמצאות בשימוש כוללות תרופות אנטי-פסיכוטיות שמשנות את ההשפעות של דופמין, וטיפול בשוקים חשמליים שעובד כמו התקף אפילפסיה מבוקר במוח, משמש לפעמים כטיפול חירום. חלק מהחולים הדו-קוטביים מסרבים לקבל טיפול כי הם חוששים שהוא יעמעם את רגשותיהם ויערוס את היצירתיות שלהם, אבל הפסיכיאטריה המודרנית עושה מאמצים להימנע מכך. היום, רופאים עובדים עם חולים על בסיס כל מקרה בנפרד, כדי לספק שילוב של טיפולים ותרפיות שיאפשרו להם לחיות תוך מיצוי הפוטנציאל המלא שלהם. ומעבר לטיפול, לאנשים עם הפרעה דו-קוטבית יכולים לעזור גם השינויים הכי פשוטים. אלה כוללים פעילות גופנית, הרגלי שינה טובים,
והימנעות מסמים ואלכוהול. וכמובן, הקבלה והאמפתיה של משפחה וחברים. זכרו, הפרעה דו-קוטבית היא מצב רפואי. לא אשמת האדם, או כל הזהות שלהם. והיא ניתנת לשליטה בעזרת שילוב של טיפולים תרופתיים העושים את העבודה מבפנים. חברים ומשפחה שמראים קבלה והבנה מבחוץ. ואנשים עם הפרעה דו-קוטבית שמניעים את עצמם למצוא איזון בחייהם. המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה, ואל תשכחו להירשם. אל תפספסו אף הזדמנות ללמוד משהו חדש.